טוב, שלום, צהריים טובים לכל מי שנשאר, שמח שיכולתם. ואני רוצה להודות למעיין אמיר וללה אביר ולטלי תמיר, שהזמינו אותי לכאן ועל ההזדמנות לדבר בחברה כה טובה. ואני רוצה לדבר איתכם היום, כלומר לנצל את הזמן שלי לדבר על אחריות של יוצרים ומנהלים של מוסד אומנותי כלפי הקהילה והקהילות שבתוכה הם פועלים. אני אעשה את זה על זה שאני אזכיר כמה פרויקטים, אני אשתדל באמת להגיע להכל כדי לצייר את ה... לקבוע את הקו הרציף שעובר ביניהם, והקו הרציף הוא האג'נדה שלנו, כאנשים שהם הצוות של המרכז לאומנות דיגיטלי, שזה דבר שהוא, כלומר, מה שאמרתי נראה מובן מאליו, אבל אחת הנקודות שאני אגיע אליהן בהמשך זה העובדה שחלק מהפרויקטים שלנו נתפסים אחר, כאילו, אחרים מאוד אחד מהשני, וככאלה שבאים ממקום או ממניע אחר ולא לא כך הוא. אז ננסה להתחיל באיזושהי סוג של התחלה, כן? אני אדם פוליטי, אני יוצר פוליטי, אני עובד במרכז לאומנות עם קו סוציו-פוליטי מאוד ברור מיום היווסדו פלוס מינוס. המרכז לאומנות דיגיטלית שהוקם לפני 10.5 שנים, ב-2001, על מה שהיה פעם בית ספר יסודי, בכלל היה אמור להיות דיג'יטל אאוטלאב, היה אמור להיות איזושהי מעבדה לניו מדיה, למקום מפגש של אומנים עם מדיומים שונים וטכנולוגיה חדשה, אבל הוא קם ב-2001, ו-2001 אנחנו מדברים על שיא ההתפרצות והשיא של האינטיפאדה השנייה, ומהר מאוד היה ברור גם לגלית אלעד שיסדה את המקום וניהלה אותו עד לפני שנתיים, וגם לאייל דלון שהקים איתה ומנהל היום את המקום, שהם חייבים להגיב לזמן ולמקום שבו הם פועלים, והרעיון המאוד יפה של דיג'יטל אאוטלאב לא יעבוד. ואז התחילו בעצם סדרה של שאלות שהם התחילו לשאול את עצמם, ואיזה שאלות שאנחנו ממשיכים לשאול עד היום, של מה אנחנו יכולים לעשות בעצם. מה אומנות יכולה לעשות, מה אומנות יכולה לעשות יותר, אם היא יכולה בכלל, מה המנדט של מרכז ציבורי, של מרכז אומנות ציבורי, משהו ממומן בכספי ציבור, ואיזה אחריות הוא נושא כלפי הקהילה והקהילות שבתוכם הוא מתקיים. מה היכולות שלנו בגדול, ואיך אפשר בעיקר להימנע מהסיטואציה הזאת שבו אנחנו עושים דבר אחד שעומד, שיכול לעמוד בסתירה על העמדות האישיות שלנו כבני אדם או כאזרחים. כלומר, הפער הזה בין מה שאנחנו לבין איך שמצופה מאיתנו לפעול, והנקודה הזאת היא נקודה חשובה כשמדובר בפרויקטים שמעורבים חברתית ופוליטית, כי הרבה מאוד פעמים הם בנויים על יחסי אמון אישיים, כך שהדעות שלך והעמדות שלך צריכות להיות ברורות מהרגע הראשון, והסדרה הזאת של השאלות הביאה אותנו ועדיין מביאה אותנו לפתח סוגים שונים של פלטפורמות כדי לנסות לתת איזשהו מענה עליהם, ואני אשתדל להציג, לתת באמת כמה טעימות מכמה סוגים של פעולות כאלה, ואני אתחיל, יש לנו כמה משתפי פעולה פה בקהל, אז זה באמת יהיה טוב להתחיל ב-2010, בתחילת קיץ 2010, אנחנו מקבלים פנייה מהעירייה, שהם רוצים לעשות אירוע גדול מאוד לפתיחת עונת התערוכות בחולון. זה חשוב מאוד שהאירוע הזה גם יהיה גדול וגם יהיה חודש לפני שזה קורה בתל אביב, אבל בואו נשאיר את זה בחדר. וזה לא עבד להם כל כך, כי התאריך הראשון שהם בחרו היה גמר ליגת האלופות, ואז הם שינו את זה וזה היה הגמר של כוכב נולד, אבל נניח. והאירוע הזה אמור להיות אירוע גדול, הוא אמור להיות בחוץ, הוא אמור לפתוח את שנת העיצוב השנייה. באותם ימים הלכה ונשלמה הקמתו של מוזיאון העיצוב, ממתק העיניים של רון ארד, ואמרו, אלה יודעים לעבוד בחוץ, הם עשו את זה כבר, בואו נקרא להם.
ואנחנו לא נורא רצינו לעשות את זה. השנה הספציפית הזאת הייתה שנה משופעת בפעילות. הקיץ שעמד לפנינו היה הקיץ של פתיחה של פרויקט ג'סי כהן, שמעיין כבר הזכירה, הלך להיות לנו מאוד מאוד קשה, לא היה הרבה זמן ולא נורא רצינו לעשות, אבל בכל זאת יצרנו תוכנית שההנחה הבסיסית הייתה שהם פשוט לא ייקחו אותה, כי הייתה תוכנית מעורבת מאוד, פוליטית מאוד ויקרה. עם זאת הם קיבלו אותה. והנושא של העיצוב לא ממש היה קיים בתוכה. כלומר, המקום הנבחר היה כיכר ויצמן, שזה כיכר עיר, במרכז, בחולון הקלאסית, במרכז העיר הישן. כיכר מופלא, שיצאנו לעבוד בה בכמה הזדמנויות, לעשות בתוכה תערוכות בתוך חנויות, או סדרה של הפרעות סאונד. אבל הפעם המחשבה הייתה אחרת לגמרי, ומכיוון שהיה מדובר באירוע גדול, והמילה באחת מהישיבות המוקדמות, אקסטרווגנזה, עלתה מבחינת העירייה, אז זה הוביל אותנו למקום ההיסטורי של כיכר. הכיכר כמקום של נאומים פוליטיים, של התכנסויות ספונטניות, הוצאות להורג, תיאטרון נודד, המקום שבו רעיונות מתגלמים באופן פיזי, הם מוצגים לרעבה והם מתחילים להתממש. והמבנה שלה בעצם, של כיכר, מאפשר יציקה כזאת של אלמנטים חברתיים לסוגיות שהן מרחביות ופיזיות. כלומר, בתכלס, המרחב הציבורי האולטימטיבי. עכשיו, שווה להזכיר שאנחנו מדברים על קיץ 2010, ואנחנו מדברים פה בקיץ 2012. כלומר, בין האירוע הזה לבין השיחה שלנו היה קיץ שקרו בו כל מיני דברים. אז שווה לציין שקיץ 2010 הוא דווקא מקום הוא נמצא בתוך אטמוספירה שכמעט אין בה הפגנות, יש הפגנות במרחב הווירטואלי. או משמרות של אמהות מול משרד הביטחון לשחרור של גלעד שליט. הכיכר רבין נכנסת לשיפוצים, והמעט הפגנות שאנחנו כבר כן רואים, מקבלים את הגלות הזאת שראינו נניח בשנות ה-80 של רחבת המוזיאון, מכיוון שיש בהם מיעוט של משתתפים. הבחירה הזאת לחזור ולנסות להפעיל את כיכר העיר באופן, את כיכר העיר ההיסטורית, בא לפחות מבחינתי באופן אישי כאיזשהו אקט נואש של אולי אנחנו נמצאים עכשיו בזמן של כיכר, ואיזשהו רצון, למרות שזה לא עובד ולמרות שאנחנו לא רואים את זה, לנסות לחזור לכיכר הזאת של פעם. אני אומר את זה כדי לתאר את הסיטואציה, אין לי פה איזשהו עניין של להגיד שהקדמנו את זמננו ושנה לפני שאירוע פייסבוק מרים את ראשי, לא. האירוע הזה, אירוע חד פעמי גדול, התחיל לעשות הרבה מאוד רעש שבוע וחצי לפני התאריך, זה היה 4 בספטמבר. ובעיקר בגלל עבודה אחת, שזו עבודה של יעל ברטנה, אבל לא רק, אחרי זה, כלומר, זה נפתח כבר לעוד מקומות, אבל העבודה שלה קראו Wild Scenes. Wild Scenes זה מדובר על, המקור של זה עבודת וידאו שלה, זה מעין איזשהו משחק מוזר שבו רואים בעבודת וידאו קבוצה שמשחקת, של בני נוער שמשחקת במעין משחק משונה, חלק אחר, אחד של הקבוצה הם סוכני שלטון שמנסים להפריד בתוך איזושהי סוג של, איזושהי דבוקה אנושית, הקבוצה השנייה, קבוצה של מפגינים. וכמובן שזה גם מאזכר דימויים מוכרים של נניח הנסיגה מעזה וההתנתקות שהייתה ב-2005, אבל העבודה עצמה בגרסת הלייב שלה גם הוצגה לפני זה בניו יורק בהצלחה גדולה. ומה שנקשר לה עוד בשבועות לפני זה שהחלטה של שר הפנים אלי ישי לגרש למעלה מ-400 ילדים של עובדים זרים, כאלה שגם נולדו בארץ.
והוחלט שהקבוצה שאנחנו נבנה תהיה קבוצה מעורבת. רצינו שיהיו בה בני נוער, רצינו שיהיו בתנועות נוער, רצינו שיהיו בפליטים, רצינו שיהיו במאגרי עבודה, רצינו קבוצה מגוונת ככל האפשר, ומכיוון ששיתפי פעולה כאלה עשינו כבר בתוך העיר, ובכלל התחלנו לנסות, התחלנו בתהליך של לנסות ולבנות את הקבוצה הזאת. החלק הקל היה אגב למצוא פליטים ולמצוא מאגרי עבודה. הבעיה שנתקענו בה, וזה מה שעורר את כל הרעש, היה דווקא השימוש בבני נוער בעיר חולון. זכורה לי שיחה אחת מאוד קצרה שהתחילה את כל הבלגן הזה עם אחראית מאות הנוער בעיר, שאמרה לי שהיא אחראית מאות הנוער, אז היא אמרה לי שהיא לא מוכנה לקחת אחריות ושתנועות נוער לא דבר פוליטי, שזה קצת הפתיע אותי, ואנחנו מסבירים שזה היה לא בעניין לינות מפניה, את העובדה של בני עקיבא, הם פוליטיים, ביתר, השומר הצעיר, הנוער עובד, אבל הוא אומר, אפילו הפוליטיים, הצופים, הם פוליטיים, הצופים העבריים. לא רק, כן, אבל זה התחיל איזושהי אש, כמו אש בשדה קוצים, שלאט לאט שרפו אותנו את כל מרכזי הנוער בעיר, ואז אחר כך התחילו להגיש. התחילו להגיע מכתבים וטלפונים לעירייה ושאילתות וכתבים שהתחילו לעקוב אחרי זה גם ברמה העירונית ואחרי זה ברמה הארצית, ואז זה הגיע ממש עד לערב עצמו. שבו במהלך האירוע עצמו היו, הייתה קבוצה אמנם מצומצמת, אבל מאוד מאוד קולנית שהפגינה והפכה את זה לסיור טכני את כל הערב, שהיה מוצלח מאוד אגב, למרות כוכב נולד. כלומר, בדיעבד גם ההתנגדות הזאת שהייתה לי באופן אישי מאוד מאוד קשה, בשבועות לפני, בערב עצמו ובערך כל השנה שעברה מאז, היו מאוד נכונות לאירוע. כי כשאתה רוצה להפעיל כיכר, אתה צריך לצפות לכל האלמנטים של כיכר העיר שיגיעו. בעצם בתוך האירוע עצמו אנחנו, הייתה כוריאוגרפיה, 8 עבודות, חלקם, עבודות קיימות, חלקם חדשות, שהותאמו במיוחד עבור כיכר ויצמן, בין המציגים, אפשר לראות פה את עומר קריגר מתנועה ציבורית, שעשו שם את עמדות שאני לא יכול להראות. לא יכול להראות, לא אתה השם. ולמה? העבודה נקנתה על ידי הבנה במיוזיאום, ואפשר לבצע אותה, אבל אי אפשר להראות אותה. מי שרוצה יכול לראות אותה בארכיון שלנו. בסטילס. או עדיה, שעצרה את תוכנית הוידאו שפתחה את הערב. ואני רוצה לראות לכם קטע קטן ממנו, מהאופציה הזאת. אני באמת כזמן קצר, אני ארוץ פה לדוגמה אחרת שאני רוצה לדבר עליו, שזה פרויקט שלא הסתיים בשום תערוכה, שום אירוע חד פעמי. והוא אירוע שהוא משמעותי מבחינת, הוא אבן דרך בהיסטוריה הקצרה של המרכז, וזה פרויקט לימינל ספייסס. פרויקט לימינל ספייסס שפעל בין 2006 ל-2009 הוא פרויקט משותף לאומנים פלסטינים וישראלים. והאם, שאלת השאלות האם פרויקט כזה בכלל יכול להתקיים בתוך מציאות שהיא מציאות פוליטית של הפרדה, והאם קבוצה של אומנים ועוצרים, קבוצה של אנשי אומנות, יכולה לקרוא תיגר על מערכות הפרדה, הפרדה פיזית, הפרדה מנטלית שקיימת בתוך מדינת ישראל וגם בין מדינת ישראל לבין העמים באזור. כלומר, המטרה המוצהרת של הפרויקט היה לייצר מרחב, לאפשר את התנאים לסוג כזה של דיאלוג, גם במצב של כיבוש. כלומר, האם אומנות יכולה לפעול כשהיא לא מנותקת מהסביבה התרבותית שלה? והפרויקט שהיה מיועד להיות פרויקט של 8 חודשים בהתחלה, כלל בתוכו 3 סמינרים. הראשון נערך ב-2006 והתרכז בעיקר
קלנדיה, ליד מחסום קלנדיה נזכרה חנות, ואני מעביר את זה לסלייד שואו עם איזה כפתור? זה? כזה? כן. אז כן, חלק מקבוצת לימינר הראשונה, ממש בפתח החנות, שהייתה 500 מטר ממחסום קלנדיה, שבה התבצע הסמינר הראשון, והסמינר עצמו בחן את הטריטוריה של ירושלים המזרחית, ההתנחלויות שסובבות לה עד מחסום קלנדיה, כולל מחנה הפליטים. בעקבות הסמינר הזה, אומנים שבו לרזידנסי לתקופות משתנות כדי לייצר עבודות חדשות שמתייחסות באופן ישיר לאזור שבו נערך הסמינר. כשהתוכנית המקורית הייתה לעשות תערוכה משולשת אחרי זה בחולון, ברמאללה ובלייפציג. ואכן חצי שנה לאחר שהפרויקט מתחיל, בלייפציג יש את הסמינר השני והוא מלווה בתערוכה כשרוב העבודות עדיין לא מוכנות, ולכן זו תערוכה של עבודות בתהליך. ומשמשים גם באקס-טריטוריה הזאת בלייפציג כדי להרחיב את הדיון גם בהקשר המזרח תיכוני וגם בהקשר האירופאי, ומדברים על גם על שחיקה של, מעבר לכיבוש, על שחיקה של עקרונות סוציאליים, על קריסה של מדינת הרווחה. והחלטה חשובה ועקרונית שמתקבלת במפגש הזה היא שלא תהיה תערוכה. כלומר, זה הפעם האחרונה שהפרויקט הזה יוצג. הפרויקט הזה ימשיך, אבל הוא לא ייגמר בתערוכה, שתערוכה לא תהיה צעד נכון. שוב, הפרויקט הזה קורה בין 2006 ל-2009, וכשאנחנו נפגשים בלייפציג, אנחנו מדברים גם על מלחמת לבנון השנייה, ובעצם לעשות איזושהי תערוכה של ישראלים ופלסטינים יחדיו, קצת מאשררת באמת את המצב הקיים, יוצרת באמת את המצב הזה שהתחלנו לדבר עליו קודם, שיש ממסד, הממסד מממן מוסדות אמנות, מוסדות אמנות מבקרים אותו, כדי שאנשים יוכלו ללכת לתערוכה ולהגיד שהכיבוש הוא היום ונורא והמערכת עומדת. אז ברגע שהורידו העוצרים של התערוכה, של הפרויקט שלא הזכרתי אותם, זה לא טוב, שזה גלית אילת ואייל דלון מהמרכז לאומנות דיגיטלית, ורים פאדה וחלד חורני מפאקה, מהפלסטינה אקדמי פור קונטמפרארי ארט, שלא יהיו תערוכות, אבל הפרויקט ממשיך. והמפגש השלישי מתקיים באוקטובר 2007, זה גם הסמינר שדרכו אני הגעתי למרכז. אני חושב שאפילו... שווה להזכיר שלימינל ספייסס מתחיל בפרויקט בהתארגנות אחרת עוד לפני זה, שזה Artists Without Walls, התארגנות קצרת ימים, פורום כזה שהצליח לארגן פעילות אחת, שזה היה 1 באפריל, שבו אומנים ואזרחים מתייצבים משני הצדדים של חומת ההפרדה, כששתי מצלמות שמחוברות לשני צדדים משדרות לצד השני, למעשה מנסות להפוך את החומה לבלתי נראית. זה ככה פלוס מינוס נראה היום... מה? שאתה אחרי זה... 2004. והיה איזשהו ניסיון של איתן הלר אחר כך לנסות ולהמשיך להחיות את זה, אבל זה לא צלח. אז זו סטורי של פיטר פרידל, שהיה בדוקומנטה 12. בעצם הפוחלט של הג'ירפה מגן החיות של קלקיליה, שנהרג בהפצצה של צה"ל. סאמר קמפ של יעל ברטנה. ואחד האהובים עליי, שלא הגיע לכלל מיצוי, זה הפרויקט של סופר פלקס של המשלחת הפלסטינית לתחרות השירים האירופית, האירוויזיון. ועוד אולי ספח ששווה להזכיר, של משהו שמתחיל בתוך לימינל ספייסס כאיזשהו סוג של רעיון על מפית, אבל הגיע ליישום בשנה האחרונה, וזה הפיקאסו ברמאללה, שבעצם המפגש הראשון בין חלד חורני, צ'ארלס אשה וגלית אילת, קורה שם. ואז שמתי תמונה של ההפגנה מהקיץ הקודם.
למה שמתי תמונה של ההפגנה מהקיץ הקודם, ועל העובדה שאני כבר בטוח יש לי 4 דקות, אז אני ארוץ על זה די מהר. כי כבר הוזכר שאנחנו מפעילים כרגע פרויקט בג'סי כהן, שהוא פרויקט שמכנים אותו רבים פרויקט חברתי, ופתאום התחילו לתייג אותנו כמרכז חברתי, בניגוד למרכז שמאל פוליטי מתודף לפני כן, או מעבדת מחשבים במקרים מסוימים בגלל השם. אבל ההפרדה הזאת בין משהו פוליטי למשהו חברתי, זה משהו שאנחנו רואים אותו גם בעולם האמנות, אבל ראינו אותו גם בקיץ האחרון, ועם איזושהי פעולה טקטית של כל מארגני ההפגנות והתנועה הזאת לצדק חברתי, להפריד אותה מהפוליטי. כאילו יכול להיות צדק חברתי בלי שבאמת נשאל את עצמנו מה, על השאלות של כיבוש והפרדה, וכאילו בשאלות של כיבוש והפרדה אין ממד של צדק חברתי. ההפרדה הזאת היא בעייתית, ואני תכננתי לדבר קצת יותר על ג'סי, ובגלל שזמני קצר, אני באמת רוצה לקפוץ קדימה, הרבה קדימה, למה שנתתי ככותרת של ההרצאה, שזה, אתם יכולים להציג אותה במוזיאון, אבל לא במקום ציבורי, שזה משפט שמהדהד אצלי כבר לא מעט זמן, זה ציטוט מפרוטוקול של, ציטוט של דני דנון, חבר הכנסת דני דנון, דיון של ועדת הכנסת לחינוך ותרבות בעקבות תערוכת כרזות שהייתה בחולון בסדרות דוב הוז, שהנושא שלה היה 60 שנה לארבע אמנות ג'נבה. והתערוכה שהייתה חלבית, הייתה לגמרי פעם והצליחה לעשות, וסבלה מכל מיני בעיות של תערוכות של פרסים, כן, שאנשים פשוט שלחו את הכרזות שלהם, ומה שנבחר נבחר, ו... עשו איזושהי סלקציה והציגו את זה ברחוב. התערוכה הזאת הגיעה מהר מאוד לדיון בכנסת. היא נתפסה כתערוכה שהיא חמאסית, שפוגעת שהיא אנטי-ישראלית במהותה. אנחנו מדברים שנה אחרי הפלישה לעזה ו3 חודשים אחרי פרסום דוח גולדסטון, ובאמת גם אנחנו וגם העירייה, אנחנו סך הכל שידחנו פה בין העירייה לבין האגודה לזכויות האזרח, וכדי באמת לראות מה יהיה, אבל... לא, באמת ציפיתי לתערוכה הרבה יותר קשה ממה שהיא הייתה. ואז גם נורא הפתיע אותי התגובה אליה. והעובדה שזה מגיע ושזה עלה לדיון בוועדה במה שנקרא פרוטוקול דיון מהיר, כלומר, היה איזשהו סוג של בהילות להעלות את זה לוועדה הזאת, שחבריה מאושיות התרבות של הארץ הזאת, אפשר לכלול בתוכם את באמת דני דנון, חבר הכנסת דנון, חבר הכנסת זבולון אורלב, חבר הכנסת יעקב כץ כצלה, אלכס מילר, כן, השתתף גם כן בדיון, כשהרפרנטים שלהם מהצד השני היו חברי תנועת אם תרצו, שבאותה תקופה הייתה תנועה שהתחילה לתפוס תאוצה, ועוד שניים שהם חברי תנועת אם תרצו, אבל שהגיעו בתור אזרחים מודאגים, היו הפגנות בעיר, היה הוא השלם. ואני מזכיר את זה, כי באותו זמן בדיוק, בעצם כל העניין הזה של האגודה לזכויות האזרח היה מפרויקט אחר שלנו, שרץ באותו זמן בתוך המרכז, שקראו לו רמי נעוריו. עכשיו, רמי נעוריו הייתה תערוכה שרץ במשך 3 חודשים, הייתה תערוכה קשה מאוד, שהתעסקה בסמכות, אחריות וציות, והתעסקה באמת מטבע האדם באופן כללי ולאדם הספציפי שגר כאן. והתערוכה הזאת, למרות שרצה היטב וראו אותה אלפי אנשים וקיבלה גם חשיפה בעיתונות, אני מסיים, התערוכה הזאת לא קיבלה שליש מהרעש של אותה תערוכת כרזות, של תחרות כרזות של 60 שנה לארבע אמנות ג'נבה, וזה לאו דווקא בגלל הנושא. והעניין של להביא את הציטוט הזה זה לא כאילו להגיד, היי, דני דנון הוא אידיוט, הוא לא יודע שמוזיאון הוא מקום ציבורי. לא. אלא בגלל שגם, וזו הנקודה העקרונית מבחינתי, גם ב3 שנים האחרונות שאנחנו רואים איזשהו סוג של ניקוי אורוות שמגיע באקדמיה, והוא כמעט לא נוגע לעולם האמנות. כלומר, אם צריך לנקות משהו, אם צריך להיכנס מישהו, ייכנסו בקאמרי.
כמו שהיה עם הסירוב להופיע בהיכל התרבות באריאל, או, ואחר כך היכל התרבות בקריית ארבע. המוזיאון לא מעניין אותם, המוסדות לאומנות לא מעניין אותם, אנחנו לגמרי מתחת לרדאר. אני לא אומר שאנחנו חסרי כוח, אני אומר שהכוח שלנו מוגבל, ולכן אנחנו גם בלימינל, גם בג'סי, הולכים למקום שבו אנחנו מייצרים רשתות שאיתם אנחנו פועלים. הרשת של לימינל פעילה עד היום, ג'סי כהן, אנחנו עובדים עם כל מיני מרכזים קהילתיים, אנחנו עובדים עם בתי ספר. יש לנו כלי, אנחנו יכולים להשתמש בכלי. הטענה שלי, או התחושה שלי לפחות, זה שאנחנו לא משתמשים בכלי הזה מספיק. אנחנו יכולים להגיד יותר, אנחנו יכולים לעשות יותר, אבל הרבה מאוד בוונדור כזה על מוסדות, אנחנו איכשהו מתייחסים למה שמצופה מאיתנו. ולנו, אצלנו במרכז, אין לנו את כל התשובות. אנחנו כל מיני שואלים שאלות, אנחנו כל מיני מנסים לפתור. זה איזשהו תהליך מתמשך של לנסות ולראות איך אפשר לעשות אקטיביזם שהוא ממוסד. איך אתה יכול לפעול באחריות דווקא מתוך מוסד ציבורי, והמשפט הזה מעדהד בי כי מבחינתי הוא איזשהו סוג של... אתם יכולים להציג את התערוכה הזאת במוזיאון, אבל לא במקום ציבורי. ומבחינתו, הקהל ברחוב הוא קהל שבוי. שמאוד אהבתי שהוא ישתמש בביטוי שבוי גם. אז... סליחה, נכון? הוא... כשאנשים שהולכים ברחוב, אין להם ברירה אלא לראות את הכרזות האלה. ואת תערוכת הכרזות הספציפית הזאת, אולי יש להכניס לאיזשהו סוג של חדר. הוא גם יציין את העניין שמישהו, מי שרוצה, שיקנה כרטיס וילך לשם. אני אישית חושב שמקומה של תערוכת כרזות הוא ברחוב. יש חשיבות להצגתה שם. אבל... העניין הזה של להיות מתחת לרדאר שלהם לגמרי. כלומר, אם אותם אנשים היו באים לרמי נאורה, הם היו מתחרפנים. אבל יש המון חופש בלהיות מתחת לרדאר, ואני לא חושב שאנחנו מנצלים אותו מספיק. וזהו.